הרב אוהד טהרלב צופה בסרטון לזכר בנו אלחי שנרצח בפיגוע דריסה. אני לא רואה את... קצת קשה לי. את אלחי מנגן? זה הצגת סיום שנה במקור חיים. ריקוד שהם עשו, הוא ידע לרקוד. אלחי נרצח לפני כשבעה חודשים וחצי בפיגוע ליד עופרה. הוא יפתח עם חבריו את הטרמפיאדה בכניסה ליישוב. המחבל מלק חמד מהכפר סילואד, איש חמאס, דרס אותם. מחבל מנוול הגיע עם הרכב, עשה כמה רונדלים, וממש נכנס בין הגדר לבטונדות ועל המדרכה והעיף אותו ואת חברו, רועי ססון שנפצע, ואלחי נהרג במקום. לפני כמה שבועות הרשיע בית משפט צבאי את הרוצח ברצח ובשלושה ניסיונות רצח. הוא הודה במעשה, ביום רביעי הבא ייגזר דינו. אני מקווה שהגזר דין של השופטים יהיה כזה שיכאיב לו כמובן, יכאיב לכל מי ששלח אותו, לכל מי שגידל אותו, ויפגע בצורה כזאת, ירתיע בצורה כזאת, שאם יבוא פעם עוד מנובל כזה, הוא יחשוב פעמיים. לפני שהוא פוגע ביהודי. אתה מוטרד מזה שאולי יש אפשרות שבעסקת חילופים, אני מוטרד מזה, כן. בהחלט. יכול לקרות שישחררו מחבלים. נכון, אני מוטרד מזה, כן. אני מאוד מקווה שלא ישחררו, יש מספיק אמצעים להפעיל לחץ. אני אגיד לך יותר מזה, גם אם הוא לא יראה אור עולם, לצערי הרב, התנאים שיש להם בבית הכלא במדינת ישראל הם תנאים כאלה של בשבילם. הרבה פעמים זה מלון חמש כוכבים. אוהד טהרלב מנהל במדרשת לינדנבאום בירושלים, תמונה גדולה של בנו אלחי מוצבת במשרד. משפחת טהרלב גרה בתלמון, שבעה ילדים, אלחי היה ילד הרביעי. אלחי היה ילד מקסים, ילד מאוד שמח, רואים בתמונת החיוך שלו, את הטוב לב שלו, הוא היה ילד תמיד שמח, תמיד אהב לעזור, לב רחב מאוד. אי אפשר להקל אובדן כזה. אי אפשר להקל אובדן של ילד. חזל אמרו, עתיד המת להשתכח מן הלב, זה נאמר על הורים. בן הוא אף פעם לא נשכח. תמיד יש את הכאב, והיום כששואלים אותי מה שלומי, אני אומר, כואב את מה שאין, ושמח על מה שיש. זה הסדר, אני מקווה שיבוא יום והסדר יהיה הפוך, שאני קודם כל אגיד שאני שמח במה שיש וכואב במה שאין. בכל מקרה, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הזכות שניתנה לנו להיות איתו 21 שנה. אחרי הרצח הכינה המשפחה את הסרטון הזה לזכרו של אלחי. אוהד אינו מרבה לצפות בו, ובכל פעם כשזה קורה, הוא מתרגש מאוד. אתה הרבה רואה את הסרטון הזה? לא. קשה.